ועכשיו לפינת המבקר היומית, והיום נמצא איתנו חן לב, כתב תרבות ברשת מקומוני זמן מעריב, שלום לך חן. ערב מצוין. אז היום הבאת לנו המלצות, ואתה מתחיל ממוזיקה. כמובן. אריק ברמן, אם אנשים מכירים קצת את העניין שלו, לא בדיוק הוציא, זאת אומרת, הוא... אריק ברמן, יש לומר, מכנופיית רימון. פחות רלוונטי, הייתי אומר, הוא נסע לנשוויל ב-2009, לקח איתו את משה לוי, וחזר עם אלבום בעל ארבעה חלקים, בשם גבר אישה והווילדרנס, והוא יוצא איתו לסיבוב הופעות, עכשיו בגלל החורף הוא קצת הפך להיות אקוסטי, ולחיפה הוא יגיע ב-14 לחודש. ב-14 בינואר, האלבום הזה בעצם יצא חלקים חלקים, כל פעם הוא שחרר קצת, שיר פה, שיר שם. אפשר לשמוע את זה כמובן באינטרנט, באתר שלו. את הכתובת פשוט אנחנו קובעים במנוע חיפוש, אריק ברמן, מוצאים, כמה כוכבים אתה נותן לאריק ברמן? ארבעה כוכבים, מכובד בהחלט. מפה אתה לוקח אותנו לקולנוע וסרט קטן, דוקומנטרי. לא בדיוק קונה יותר, את יודעת, DVD. גילי מייזלר, אם אנשים ככה מזהים את השם, הוא אחיו של גיורא מייזלר, שנעלם אחרי מלחמת יום כיפור. אז הוא היה ילד, ב-10 שנים אחר כך הוא נסע למזרח הרחוק, לקח מה שלקח. גיורא, גם כדאי לומר שהוא נעדר מפורסם, יחסית א' ב' יהושע כתב עליו בספרו המאהב. נכון. כך שהשם הזה מהדהד אצל מי שלמד או מכיר את התקופה. נכון. אז כאמור, גילי נסע 10 שנים אחרי ההיעלמות למזרח הרחוק. הוא הלך, הסתובב שם במקומות, לקח מה שלקח, איכשהו חזרו לו הזיות, וכל הסיפור נסב בעצם מהרגע שאחיו נעלם, כולל הקטע במזרח הרחוק, ואז 30 שנה אחר כך הוא חוזר לאותו מקום. ומתחיל לצלם את הסרט הזה ומחפש לכאורה תשובות על העניין הזה. נשמע מרתק. מרתק בהחלט. את ה-DVD הזה אפשר להשיג דרך האתר של גחליליות באינטרנט, ובדרך כלל מי שמפספס, זאת אומרת, את העניין הזה יכול בערוץ 8 בכל יום כיפור. זה סרט די קבוע שהם משדרים שם. כמה כוכבים אתה נותן לסרט הזה? 4.5 כוכבים, מאוד מומלץ. אוקיי, אנחנו נראה, ומכאן לעוד מוזיקה, משהו חדש. חדש לגמרי, אלעד שודלר, יוצר אלמוני, כמובן, יוצר חדש, הוציא אלבום בכורה בשם לחיות, זכה עליו להמון המון סופרלטיבים, ואני אישית ממליץ עליו מאוד. גם אותו אפשר למצוא באינטרנט? אותו קצת פחות באינטרנט, אבל כמובן יש קליפים ביוטיוב, אפשר לשמוע. איזה סגנון מוזיקלי? הסגנון שלו דווקא קצת משתנה, הוא בעיקרון, יש לו שירים שהם הומוריסטיים, שירים שהם קצת נוקבים, שירים יותר שקטים. אלעד בודלר. אלעד שודלר. שודלר. אוקיי, חשוב לדעת. וכמה כוכבים אתה נותן לאלעד? 4.5 כוכבים, בהחלט עמל מוצלח שרצוי לגלות. מעולה. חן לב, תודה רבה לך. נהדר, ביי.